מאזינים יקרים, שוב אתם מאזינים לתוכניתנו דואט לילה. אני לירון ולצידי בעלי היקר ואהוב יואב מנסים לחסוך בעלויות של טיפול זוגי בעזרתכם האדיבה, שבה אתם עוזרים לנו מדי שבוע לפתור את הבעיות החשובות ביותר שידעה אנושות. מי שהיה איתנו שבוע שעבר כבר יודע שגבר חייב להוריד את האסלה חזרה לאחר שהטיל את פימיו. אפ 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 אפ, בואי נירגע. אף אחד לא יודע ואף אחד לא חייב. אני עושה את זה כי אני רוצה. בטח, בטח רוצה. רוצה לקבל ארוחת ערב, אז אתה מוריד לי את האסלה. ממי, לא רק ערב, בוקר וצהריים. ובחזרה לענייננו. היום בפינת האסמסים שבה אתם תהיו השופטים בדילמה חדשה מחיינו, שווה לחכות. פרטים בהמשך התוכנית. בפינת המומחה תתארח אצלנו דוקטור אופרה דותן, יועצת זוגית וחוקרת הבדלים בין שני המינים. ובפינה הצהובה, כמו בכל תוכנית, נרחה על הזוגות הכי חמים בעולם הבידור. אז בואו נתחיל, יש לנו תוכנית עמוסה היום. בשיר הבא מסתתר הנושא הבא שלנו, אז נסו לגלות אותו. שיר מתוך הפסקול של הסרט מאמא מיה במקור של להקת אבא. Lay all your love on me. בבקשה. איזה שירים ידעו לכתוב פעם, יא אללה. יואבי, ידעת שהסרט מבוסס בכלל על מחזמר שמופיע על במות ברחבי אנגליה ואף הגיע עד אלינו לישראל הקטנה? האמת, אני לא כל כך בקטע של מחזות זמר לירון, אז בואי נעשה משהו כזה. כמו בכל שבוע, אנחנו נציג לכם מקרה שקרה לנו במהלך השבוע, ואתם תשפטו ותכריעו מי בינינו הצודק. אז לירון, בואי שתפי את מאזינים היקרים מה היה אתמול בערב. כן, אני באמת אשמח לשתף. מה בסך הכל ביקשתי ממך? מה? לקנות לי גלידה? ופתאום אתה נכנס הביתה עם טילון פקן. אפשר לחשוב שהכרנו אתמול. 4 שנים לא מספיקות לך כדי להבין שאני לא סובלת טילון פקן. מי אוהב טילון פקן? אני. ומה שאני אוהב אתה גם אמורה לאהוב לו. ככה זה שנשואים נראה לי. וחוץ מזה, אתמול בסלט חסה בערב את אכלת יפה מאוד את הפקן. אנחנו מדברים עכשיו על חסה או מדברים עכשיו על גלידה? או, את רואה? על זה בדיוק אני מדבר. זה מתחיל בפקן וממשיך ב... למה אני צריכה להחליק באמבטיה? כי יואב לא גרף את המים? מאזינים, אתם השופטים. בעד מי אתם? אתם, אם אתם חושבים כמוני, קצת תשומת לב על הדברים הקטנים שיעשו אותי מאושרת. אז מה אכפת לך? תגרוף את המים, תקנה לי את המגנום שאני אוהבת. או שאתם חושבים כמוני, ליהנות מהזוגיות ולא מהקונצים הקטנים. אז חבר'ה, מי שחושב כמו לירוני אשתי היקרה שתחיה, שישלח אס-אמס עם הספרה 1 למספר 8686. ומי שחושב כמוני... בעלי היקר שיחיה. שישלח אס-אמס עם הספרה 2 למספר 8686. אז אחרי שנשמע קצת מוזיקה, נעדכן אתכם בתוצאות. אז מתוך האלבום 2 של שלמה ארצי שיצא בשנת 1996, נשמע את הדואט 2 של שלמה וריטה, ואף זכה לשיר השנה. מה אני מבקש לי, לא הרבה עד זה כל מה שיש לי בסביבה בין הצער לאושר, מחפש לי טיפת אהבה
שאני מבקשת זה דומה לפעמים מתכנסת ושונאת לפעמים מסתפקת ונשק לך את הדמעה ככה זה כשיש שניים מסתבר זה תמיד פעמיים לדבר זה נותן לי את הכוח להתגבר גם על מהמקום ככה זה כשיש שניים זה הרבה זה תמיד פעמיים לדבר לו זה לא בשמיים זה מה שגורם לי לבכות ספסל ישן בערב מול ביתה כדי לראות אותה לא, זהו פחים סלסיליים תפוחים לא כלבלב מפוחה או ליקר עם שוקולד הוא יושב מולך שיר אחר של יוני בלוך ויעל קראוס שהחליפה את אפרת גוש כזמרת ליווי בהופעותיו. אז חבר'ה, אני מזכירה לכם להצביע ולהשפיע. התחרות צמודה ואף אחת לא רוצה שיואב ואיתו כל הגברים ינצחו במאבק החשוב הזה. 20 שניות אחרונות להצביע. ליואב שלחו את הספרה 2 למספר 8686. וללירון שלחו את הספרה 1 למספר 8686. 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1 והרי התוצאות מפי יואב בורשטיין טאדאדאם, את מוכנה להפסיד לירון? להזכיר לך מי ניצח בתוכנית הקודמת? אין צורך והתוצאות, במקום הראשון עם 62% מהקולות העם החליט שהוא מתחבר לצד הנשי שלו כנראה הוא בוחר בלירון? יהי, תודה לאוריי שהביא אוני עד הלום כן, כן ועכשיו הגיע הזמן לפינת המומחה. נמצאת איתנו באולפן, דוקטור עופרה דותן, יועצת זוגית וחוקרת הבדלים בין שני המינים. שלום עופרה. ערב טוב. מה שלומך ערב? ברוך השם, הכל כרגיל. עופרה, בואי ספרי לנו על מה את עובדת בימים אלה. בימים אלו ממש אני מוציאה ספר חדש, שנכתב מנקודת מבטי האישית, בנושאים שבינו לבינה. אז על מה את רוצה לדבר השבוע? אוקיי, אז השבוע אני רוצה לספר לכם על מחקר מעניין שנעשה באוניברסיטת מנצ'סטר. המחקר בחן לתשובותיהם של 1,000 אמריקאים, נשים וגברים, שהשיבו למבחני אישיות בנוגע לתכונות שמאפיינות אותם ושהם מתחברים אליהם. אוקיי, נשמע מעניין. ומהן התוצאות? אז ככה, מצאו שגברים ונשים שונים הרבה יותר ממה שנדמה לנו. שני המינים מרגישים ומתנהגים בצורות שונות, כמעט כאילו היו בעלי חיים מסוגים שונים. אוקיי, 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 בואי נעצור, בואי נעשה את זה עכשיו בעברית, שכולנו הגברים נוכל להבין. אוקיי, אוקיי, לאט. בהסתמך על התשובות של הנחקרים, נמצא שגברים יותר דומיננטיים, חסכנים, תועלתניים, מגוננים ויציבים מבחינה רגשית. בזמן שנשים הן בדיוק ההפך, חמות, בוטחות, רגישות, ריאקטיביות. מסתבר שבשונה מצורת המחשבה המקובלת, רק 18% מהגברים והנשים מתאימים מבחינת הפרופילים האישיותיים שלהם. וואו, אני חושבת שהנתונים האלו לא ידדו את מאזיננו הרווקים.
גברים רווקים יקרים, אני פונה אליכם. זאת ההזדמנות שלכם להקשיב ולהשתפר, להיות יותר רגישים אלינו, יותר חמים. בקיצור, תתחברו לתא הנשי שלכם. לא, לזאת לא הכוונה. אני בסך הכל אומרת שיש לכם עוד קצת על מה לעבוד. אוקיי, אז תודה רבה לך, עופרה. אני חושב שאת הוספת לנו עוד איזה חלק בפאזל בניסיון להבין עוד קצת בכל מה שקשור בנושא שבינו לבינה. תודה רבה לכם. שוב, נועב, נראה לי הנושא הזה כבר קצת כבד, הייתי אומרת. אז יאללה, נראה לי שהגיע הזמן לשיר הבא. מה בא לך, ממי? משהו ככה שיקפיץ, שככה ירומם את מצב הרוח. אז בואי נשנה קצת איזה שירים ככה, את האווירה שלנו. עכשיו אנחנו נשמע את השיר של דואט בעצם, של קובי פרץ ואשתר, שנקרא יחד. הוא היה להיט היסטרי בשנת 2009, שהוא חדר לכולם לברידים. השיר אפילו זכה כשיר הטוב ביותר בתחרות הבינלאומית, Big Apple Music Awards. מה, לא, בארץ אפילו לא ידעתי. בואי בואי, תבינו קצת בכפיים. רק רציתי שתדעי שאת כל הארץ